נסעתי למסע הזה בלי לדעת בדיוק מה אני מחפשת. רק ידעתי דבר אחד, משהו בי עייף. לא הגוף, הראש. היצירתיות שלי. בוריס כל הזמן אמר לנו, תגיעו למסע הזה בלי ציפיות. וככה באמת באתי. ואז קרה משהו שלא ציפיתי לו בכלל. פתאום הבנתי שאני חיה על אוטומט. שיש לי בראש תבנית כזאת, איך בית צריך להיראות, איך חיים אמורים להיראות, וביפן אתה הולך, חוקר, איך אנשים אחרים חיים, ופתאום אתה יוצא מהאזור שלך, אתה מבין שיש אנשים שחיים לגמרי אחרת ממך, ושזה עובד להם, ושזה מדויק. היפנים אנשים מאוד מאוד שקטים ביחס לישראלים, ואפילו כערת הגשה הם לא מניחים בצורה עקומה. הדיוק הזה הוא דרך חיים שלהם, וזה מכניס לך כל הזמן רעיונות לראש, על חלל, על התנהלות, על בחירות. פתאום התחלתי לשאול את עצמי, אולי זה לא נכון לי? אולי אני עושה דברים רק כי כולם עושים אותם? ולא עצרתי לרגע לבדוק באמת מה מדויק לי. ביום האחרון הבנתי שמשהו בי נפתח. לא קיבלתי תשובות, אבל קיבלתי חזרה את הביטחון להקשיב לעצמי. חזרתי הביתה עם עין אחרת, עם שקט ועם ידיעה אחת ברורה. זה לא מסע שחוזרים ממנו אותו דבר.